שחור, מהו? שחור הינו כישוף הנעשה על ידי אדם המתעסק בתחום המגיה והכישוף על אדם אחר. שחור נעשה בשתי דרכים. 1. שימוש בחפץ כלשהו של האדם עליו נעשה השחור. לדוגמה, דברי לבוש כחולצה או מכנסיים אותם לבש האדם עליו נעשה השחור. תכשיטים אותם הנד, ובנוסף שערות או ציפורניים של האדם. 2. כאשר אין חפץ השייך לאדם עליו נעשה השחור, המכשף יוצר לחש או חפץ הגורם לדברים רעים לקרות, ואת החפץ הזה הוא מניח בבית האדם עליו נעשה השחור. מהן ההשפעות של שחור? שחור משפיע בדרכים רבות ומגוונות. כאשר ישנו חפץ של האדם עליו נעשה הכישוף, ישנה השפעה ישירה על אותו אדם, והשחור יכול לפגוע בבריאותו, פרנסתו, ויחסי החברה של אותו אדם. הכישוף יפגע בצ'קרות, מרכזי האנרגיה, של אותו אדם, ויגרום לחסימות שונות. כאשר השחור נעשה באמצעות חפץ שלא שייך לאדם עצמו, ומונח בביתו של אותו אדם, הדבר עלול לפגוע בכל בני משפחתו ובביתו, לגרום לבעיות וריבים בתוך המשפחה, יחסים רעים וקונפליקטים, דברי זכוכית הנשברים ללא סיבה, סדקים בקירות ובעיות במבנה עצמו. מה אפשר לעשות כנגד שחור? על מנת לבטל שחור ישנן כמה דרכים. תיאור עצמי וטיהור תכשיטים של האדם עליו נעשה הכישוף. טיהור הבית וכל כלי המתכת בבית, בדרך כלל כלי מטבח. חיזוק הגנות אנרגטיות אצל הילרים המתעסקים בתחום, וניתוק הקשרים האנרגטיים לחפצים אשר משמשים כנגדו. נשיאת קמאות ואבני חן המיועדים להגנה נגד שחור וכל כישוף אחר. בכל מקרה של שחור או בעיה מגית דומה, הדבר הטוב ביותר הוא לפנות למיסטיקנים העוסקים בתחום, לספר להם על הבעיות השונות ולקבל את הדרכים הטובות ביותר לטפל בעניין. בכל מקרה יש פתרונות שונים.